מהגודל הקטן הזה, דרך משוטטים כאלה, דרך משוטטים יותר קטנים. BCG, קודם כל אנחנו היחידים שנמצאים שם. BCG, תן לך את זה. אנחנו הולכים. מסחרית, לא יכול להיות כאן. הדין שבאת. זה פה כזה, שמדינת ישראל חתוכה. זה אחד אחד. אתה מרמרים אותו, זה לא ככה. זה לא ככה. יורא אותו למעלה, יורא את האלה כבר. יש לנו אחד כמו שם שלא. אתה יכול לראות אותו מכל מקום? זה עולה למעלה, לרובט? יש ביטוי שהאמריקנים משתמשים בו, שאומרים על משהו שהוא לא קשה במיוחד, אז הם אומרים, you don't have to be a rocket scientist. פה, you have to be a rocket scientist. ויש פה צבר של מוחות, של אנשים מאוד מוכשרים שמפתחים את ה... הייתי אומר, את הקצה של השפיץ של ההגנה של מדינת ישראל, החל מהלוויין הזה, הלוויין, זה הגודל האמיתי, אחד לאחד. זה תחום ענק שמדינת ישראל נכנסת אליו, וכלה בטילים, שרק את חלקם אתם רואים כאן, מאחוריי, מפתחים כאן טילים התקפיים, שיכולים להגיע לכל מקום במרחב ולכל מטרה. לכל מקום ולכל מטרה. זה הכוח ההתקפי של מדינת ישראל שהוא חשוב לנו בכל הזירות. וכאן מפתחים כאן כלי נשק, מערכות נשק, עם יכולות מיוחדות מאוד שאין לאף מדינה אחרת. לכן אני מאוד שמח על הדברים שראיתי כאן. אני שמח שאתה לוקח גם את רסן הניהול. כדי שזה יעלה פחות וישיג יותר. תודה רבה לכם. ראש הממשלה, תודה רבה שבאת היום. אני וכל עובדי התעשייה האווירית מאוד מאוד שמחים, מאוד גאים. אתה שמעת ואתה רואה פה מקצת מהיכולות שלנו. זה מימוש של הג'ניוס היהודי במלוא עוצמתו. יש פה אנשים, מדענים ועובדים מדהימים שמייצרים כל דבר. התעשייה האווירית יודעת להגיע לטובת עם ישראל לכל מקום שרק תחליט. דבר גאווה לעם ישראל, פה זה rocket science אמיתי. השמיים הם לא הגבול פה בתעשייה האווירית, ממש לא. אם תחזיק לי את הלוויין הזה, אז אני יכול להתייחס לזה. תודה. זה מתנהל בין המדינות, אני עסקתי בזה אישית, וזה מוקדם מדי לומר כרגע דברים ברורים בעניין הזה, אנחנו פועלים. עוד שאלות? כל משפחה שביקשה, נפגש איתה. היום נפגשתי עם משפחת חג'בי, אני הגעתי לכאן קצת באיחור משום שהבטחתי בזמן השיבה לאלמנתו, לנטלי, שהביאה את שני ילדיה, אחד מהם, קוראים לו גיא, הוא בן 7 והוא אלוף שח. ואני הבטחתי לו שאני אשחק איתו משחק שח. אז הוא בא היום למשרדי, כל המשפחה באה, ואחרי שעשו להם סיור, הם הוציאו את הלוח, והתחלתי לשחק נגד הילד המוכשר הזה, ואחרי 40 דקות היינו בטקו, לא סיימנו, כי הייתי חייב להגיע הנה, צילמנו את הלוח, קבענו המשך. אני נפגש עם כל משפחה, ואפגש כמובן גם עם משפחה של קים, זיכרונה לברכה. תודה רבה לכם. תודה. תודה. תודה.